וואי, אלי ביטון לשירותך, המפקד! מה שלומך? אני בסדר, אני בסדר. אתה מטייל לבדך שם בעיר, מטייל לבדך ואותי לא מכיר. עייף וביישן, כן, חייל כה עקשן. אז מה אם אמרת מילה לאחרת? נו, אז מה אם אמרתי אולי תוותר? אולי תוותר. אתה מתעקש לעזוב את הכל, אתה מתעקש לחזור לאחור, לחזור אל כולם. איזה גבר עקשן. אולי תנשק ותראה כמה טוב, אולי תנשק ואל נא תעזוב. רק תן לי יד, בוא ננוח, תן לי יד, בוא לשכוח, תן לי יד, אמור לי לברוח. רק תן לי יד, בלי לדעת מה יהיה בחיים פעם, עוד תשוב אליי, רק שוב ואל תבכי לי ילדה, אבל אני חייל, ואל תבכי לי ילדה.